שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ ההישרדות ביוטיוב. לי קוראים גיא סרוסי, והיום אנחנו הולכים לזכור איזשהו מוצר שאני די שמח שיש לי אותו בחנות, ואני מאוד מאוד שמח שיש לי אותו באופן אישי. המוצר הזה מדובר על משחזת של חברת ויקטורינוקס, חברת ההולרים השוויצריים. כדי שתראו מה הגודל של המשחזת הזאת, מדובר על משחזת בגודל של עץ סטנדרטי, כאשר היא טיפה יותר שמנמנה. ואנחנו נפתח אחת ונראה מה זה בעצם המוצר הזה. הולרים שוויצריים כולנו מכירים, אין טעם להתעכב עליהם, אבל המשחזת שלהם בעצם באה לתת מענה לכל ההולרים קו נטוי סכינים של חברת ויקטורינוקס. היא שוקלת בסך הכל 30 גרם ויכולה להיות כלי ממש נוח לנסיעה בתוך איזשהו פאוץ'. יש לה פה קליפס קטן כזה, שאתם יכולים לשים אותה בתוך התיק טיולים או בתוך איזושהי ירקה. למעשה המשחזת הזאת היא שתי משחזות, הייתי אומר אפילו 4, ותכף נראה למה. המשחזת הראשונה שיש כאן, כאשר מסירים את הפקק העליון, אוקיי? אנחנו מקבלים משחזת וי קרמית. בואו ננסה למקד את זה כדי שתוכלו לראות את זה בצורה טובה. אוקיי? בבקשה. משחזת וי קרמית. המשחזת הזאת מיועדת להשחזה מאוד פשוטה. אתם לוקחים את הכלי שלכם, אוקיי? ומעבירים את משחזת ה-V על הלהב. עכשיו, כדי שתבינו איך זה עובד, אני אראה לכם את זה ככה מהצד, פשוט מכניסים את זה פנימה. בהולרים השוויצריים זה במיוחד קל, כי יש לנו כאן את המגרעת הזאת. אתם רואים את החריץ הזה? אבל מה שכדאי לכם יותר לעשות זה פשוט להניח את הלהב שלכם כלפי מעלה, וכשהסכין מקובעת על השולחן, לקחת את המשחזת ופשוט, רואים אני כאן בפנים, פשוט להעביר אותה מההתחלה ועד הקצה, לא עם הרבה כוח, ואתם תקבלו מיד השחזה שהיא אחלה השחזה. הסיבה שהם מניחים את זה על השולחן ולא מחזיקים את המשחזת ביד ומעבירים את הסכין כלפי מעלה, כי תמיד תהיה לכם איזושהי נטייה לכאן או לכאן. וכשהסכין נמצאת על השולחן, אתם רק מעבירים את זה כמו לסמן עם איזשהו מרקר. אז זו בעצם משחזת אחת. היא תתאים גם לסכיני מטבח, בין אם זה של ויקטורינוקס או של משהו אחר. ועד עכשיו מהניסיונות שלי היא עושה עבודה מצוינת. המשחזת השנייה היא בעצם פתיחה של הפקק התחתון, אוקיי? ופה בפנים יש משחזת. תרצו לעבוד עם הפקק או בלי הפקק, זה עניין שלכם, אוקיי? לצורך העניין יש פה מספיק מקום להחזיק. המשחזת הזאת גם היא משחזת קרמית, עושה רושם של קצת גסה יותר מהמשחזת שנמצאת פה למעלה. אני מעריך שמדובר פה על גריט של אזור ה-600 אולי, הם לא מציינים את זה, אבל זה מה שנראה לי. אוקיי. והדרך לעבוד איתה היא כמו כל משחזת אחרת, בעצם לקחת את ההולר שלכם ובדיוק לפי זווית ההשחזה, במקרה של ויקטורינוקס זה 20 מעלות, פשוט לעבוד. עכשיו היופי הוא שהמשחזת הזאת היא קצת מעוקלת, אליפטית, מה שמאפשר לי לעבוד על הצדדים שלה שיורדים כלפי מטה. זאת אומרת, אם אני רוצה ממש להיכנס עם הלהב, אז אני יכול להיכנס על האזור הזה. אוקיי? עכשיו, זה לא שזה יעבוד רק עם הולרים שוויצריים, זה יעבוד עם כל הולר. אוקיי? תראו, אם אני מניח את האופינל על הקצה, אני מאבד את ההתחלה שלו, אני לא מצליח להשחיז את ההתחלה שלו. ובדיוק בשביל זה יש את הקטע האובלי. אני רוצה להראות לכם את זה כאן, מפה. אוקיי? אתם רואים? היא מעוגלת. אז אני יכול לתפוס פה את הקצה. ולבצע את ההשחזה שלי פשוט לפי הזווית. אוקיי? דבר נוסף שיש למשחזת הזו, אם אנחנו נסתכל פה מקרוב, אתם תראו שיש איזשהו חריץ, הנה עכשיו אתם רואים אותו,
חריץ שעובר לכל האורך, גם בצד השני. זו משחזת קרסים. כל מה שעושים, לוקחים את הקרס, מניחים אותו בתוך החריץ, ומשחיזים אותו הלוך חזור, וקיבלתם קרס שמישה וחדשה. העובדה שהמשחזת הזו הולכת ונהיית צרה בצדדים, אוקיי, והיא לא מרובעת, היא בדיוק כדי לשמש בהשחזה של שיניים, אוקיי? אז פשוט על פי גודל השן, אני נכנס ויכול לבצע את ההשחזה שלי, מקווה שזה בזום, אוקיי? יכול להיכנס ולהשחיז את השיניים. זה עובד גם בשיניים שהן קטנות יותר. אוקיי? פשוט נכנס ומשחיז. אז אני חושב שבסך הכל יש פה מוצר שנותן מענה להרבה מאוד סכינים, הרבה מאוד דולרים. זה מוצר משחזת באופן כללי, חייבת להיות בכל תיק. וזה מוצר שהוא מאוד ורסטילי, מאוד קל משקל, ויכול להיות אחלה תוספת לקיט שלכם. תודה שצפיתם, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי.